שלוש. היי, אני מאי, וזאתי מעיין, ואנחנו היום נראה לכם סרטון של אומייגאד. אז בואו נתחיל? וואו, אומייגאד, יש לכם את המוזיקה הכי אומייגאד, ככה זה עושה לי כזה אומייגאד, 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 תגידו את שחקים אותה אומייגאד, בא לי להגיד לכם את אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. אני מבין את זה רוצה לקרוא לי אלוהים, כי כל דיוק אני מוציא את מברקים ורעמים, למרות שהיא קרובה להגיד של דורה, כל זה נדחה מסירות אז אני אתן לה אני פה תקרב איתי, לאדם זרם ואין פה מיסי יעקר אותי, עושה לי מאבקים של מחירים 5 שנים, ובסוף אני מגלה תמונה שלי על הגבינים שלה, רוצי להביא תמיד, יהיו מיליון קריאות אפילו אם אני היתרים בסתר מדברים שאני ספיק, כוסוסי למוזיקה כאילו אותיות של ספיק. וואו, אומייגאד, יש לכם את המוזיקה הכי אומייגאד, הפס הזה עושה לי כזה אומייגאד, אני לא שומע מסתגע מרנות וכל הזמן אותו בשביל השם למרות שאני גדול לא מתפלל בכל אלוהי הרוקנרול מה עדיף לישון עכשיו היא אומרת לי אני לא יכול להיות פאקינג אומייגאד נשמע אומרת לי שלא עשיתי מגלסות ההזדמנות היחידה אפשר מלרגע בפאק וואו, אומייגאד, יש לכם את המוזיקה הכי אומייגאד, הפס הזה עושה לי כזה אומייגאד, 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 תגידו את שחקים אותה אומייגאד, בא לי להגיד לכם את אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. אומייגאד, איזה חמודה שהשם ירחם לא טוב בניתוח, אני לא אלחם אז כמו הגוף של החוזה אני חותם, היא יודעת את המילים השירים בעל פה יורד מהבמה והיא אומרת לי כזה לייק אני סתגרת מאמריקה אוהבת את המוזיקה אתם שורות יפה היא לחותי על השירותים מאחור כל אפילו לאלוהים לשמור כנראה עשיתי לו מהטעויות ונענשתי במנת בחורות וואו, אומייגאד, יש לכם את המוזיקה הכי אומייגאד, הפס הזה עושה לי כזה אומייגאד, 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 תגידו את שחקים אותה אומייגאד, בא לי להגיד לכם את אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. תקשיבי, חמודה, תשבת לי על הבא. סליחה, לא התכוונתי, חשבתי שזה הבא של האולטרה. לא, אין בס כזה, את יכולה לגור. רגע, זה לא הבא של דודי ובוקי? נו, גם להם אין בס כזה, את יכולה לגור. שלי, זה שלי? תקשיבי, לאף אחד אין בס כזה. את יודעת למה? למה? כי זה הבס שלי.